מתחיל לראות קטע מהסיפורי מעשיות, מהמעשה משבעת הקפצנים. הקפצן זה הקפצן הרביעי, והוא נקרא הקפצן בעל הצוואר עקום. ורבנו מספר שהקפצן בעל הצוואר עקום היה בחברה של אנשים שמומחים גדולים במוזיקה, וכל אחד התפאר ביכולת שלו לנגן. ואמר להם הקפצן, ובאמת אני יכול להשמיע קולות וניגונים יותר מכולכם. אז הם אמרו לו, אתה יכול להביא ראיה לזה? הוא אמר כן. הוא אמר להם, יש מדינה, יש למעשה ככה, יש שתי מדינות שהן רחוקות אחת מהשנייה, וכשמגיע הלילה, תודה רבה, כשמגיע הלילה, אז נשמעו, כל בני המדינה מתחילים לילל. וכל הלילה הם מייללים ביללות נוראיות, ואף אחד לא יודע למה הם מייללים, ואף אחד לא יכול לעזור להם. ואם אתם יכולים להשמיע ניגונים מיוחדים, בואו נראה אם אתם יכולים לעזור לבני המדינות האלה. ואז הם אמרו לו, אתה יכול לקחת אותנו? אז הוא אמר להם, כן, אני יכול לקחת אתכם. והוא לקח אותם למדינה, והם הגיעו לאחת משתי המדינות, הם הגיעו, והיה לילה. וברגע שהם הגיעו בדיוק בשעת הלילה, התחילו כל בני המדינה לילל. ואז אלה שהיו עם הקפצן, הם שמעו את היללות האלה, גם הם התחילו לילל. אז אמר להם הקפצן, איך אתם יכולים לעזור להם? עכשיו גם צריכים לעזור לכם. כי כשאתם מגיעים לפה גם אתם מייללים, אז גם לכם צריכים לעזור. אז הם שאלו אותו, את הקפצן, על כל פנים אתה יכול להסביר, זה שאנחנו לא יכולים לעזור, אנחנו רואים שאנחנו לא יכולים לעזור, אבל אולי אתה יכול להסביר לנו מה זה, למה הם מייללים? תודה רבה. אולי אתה יכול להסביר לנו למה הם מייללים? אז הוא אמר להם, כן, אני אסביר לכם. הוא אמר, יש זוג ציפורים, זכר ונקבה, והם זוג אחד בעולם. אין מהסוג הזה, זה רק זכר ונקבה אחת. והם מאוד אוהבים אחד את השני, אבל הם נאבדו. הזכר איבד את הנקבה, הנקבה איבדה את הזכר, והם עכשיו משוטטים ומחפשים אחד את השני, ולא מצליחים למצוא אחד את השני. ועד שהם כל כך הרבה חיפשו, התעייפו, אז הזכר עשה כן ליד מדינה אחת, והנקבה עשתה כן ליד מדינה שנייה, והמדינות האלה רחוקות 1,000 פרסאות זו מזו. מתי שמגיע הלילה, אז הזכר מתחיל להתגעגע לנקבה, והנקבה מתגעגעת לזכר. מהגעגועים שלהם הם מתחילים, לילל הציפורים. ובני המדינה שומעים את היללה הזאת, בני המדינה שלהם, הם לא יודעים מה הם שומעים, הם רק שומעים יללה. ואז כולם מייללים. וזה מה שאתם שמעתם עכשיו בלילה, את היללה הזאת, זה היללה הזאת, זה כל מיני המדינה, ואתם רואים שאתם לא יכולים לעזור להם, כי אתם בעצמכם מייללים. הם אמרו לו, אתה יכול, אתה יכול לקרב את הזכר והנקבה, שיפגשו ויפסיקו לילל? אמר להם, כן, אני יכול. כי ביום הם לא מייללים. אז הם אמרו לו, אז בוא נלך לציפורים ביום, ונפגיש אותם. אז הוא אמר, ביום אי אפשר להתקרב לשם. אמרו לו, למה? אמר, כי ביום כל הציפורים מתחלקים לשתיים. חלק הולכים לזכר, ומסמכים אותו ומנחמים אותו, שיבוא יום שהוא יפגוש את הנקבה, וחלק מהציפורים הולכים לנקבה, ומסמכים אותה, ומנחמים אותה, שיבוא יום שהיא תפגוש את הזכר. ואז זה עושה שם כזאת שמחה, שמרוב השמחה שיש שם ביום, אי אפשר לבוא לשם. אי אפשר להתקרב לשם מרוב השמחה. אז בלילה אי אפשר ללכת מרוב העצבות, וביום אי אפשר להתקרב לשם מרוב השמחה. אז הם שאלו את הקפצן, אז איך אתה תפגיש את הציפור הזכר בנקבה? אז הוא אמר להם, אני יודע להשליך קולות. אמרו לו, מה הכוונה להשליך קולות? הוא אמר, אני יכול להגיד קולות, שאני מוציא אותם פה, ופה אתם לא תראו בכלל שאני משליך קולות. וישמעו את הקולות במקום אחר לגמרי. ואני יכול להשמיע את כל המיני קולות שיש בעולם. ואני אשמיע באמצע הדרך לנקבה, אני אשמיע באמצע הדרך את כל הזכר. לזכר אני אשמיע באמצע הדרך את כל הנקבה. ואז הזכר יעוף באמצע הדרך, והנקבה גם תעוף באמצע הדרך, וככה הם ייפגשו. וככה אני אעשה שלום בית. אני אפגיש את הזכר ואת הנקבה.
עד כאן זה הסיפור של הקפצן, זה הקפצן הרביעי, הסיפור. וכמו שהרבה פעמים הזכרנו בעבר, שהסיפורים זה משלים וסודות עמוקים מאוד ונוראים מאוד על כל הנהגת העולם, כל המציאות שלנו. הזכר והנקבה, בדי שזה מרמז על עניינים רוחניים מאוד מאוד גבוהים, שזה נקרא בלשון המקובלים ובלשון החסידות, יש פירוד למעלה. לפירוד למעלה הכוונה לפירוד של קודש הבריחו ושכינתי. צריך לדעת כלל גדול, שכמעט כל ספרי המקובלים מדברים על הנקודה הזאת, המצב שלנו בעולם זה לפי המצב של הייחוד למעלה. כשיש ייחוד העולם שמח, כשיש פירוד העולם עצוב. הפירוד הזה שהם רחוקים אלף פרסאות, כי כל פרסה, המשמעות של המילה פרסה בלשון שלנו, זה גם מידת מרחק וזה גם מסך. אלף פרסאות זה אלף מסכים, זאת אומרת זה הפירוד הכי גדול. יש מצב שיש את הפירוד הכי גדול, ומתי שיש פירוד למעלה, בוכים למטה. אז כל העולם נמצא בצער. אז מתי זה הזמן הזה, שיש את הפירוד למעלה ויש את הצער למטה? זה הדור שלנו, זה הזמן שלנו. כל הסיפור הזה בעצם המדינה שמייללת זה אנחנו. זה הדור שלנו שמיילל מרוב הצרות שעוברות והתפוחות שעוברות בעולם, אז כל העולם עכשיו בצער, במצוקה, בהסתרת פנים. אנשי המוזיקה המנגנים זה מרמז על צדיקים מאוד גדולים שתמיד רצו לעזור לדור האחרון, כי אנחנו רואים כבר בחזל, שחזל כבר דיברו מה הולך לעבור על הדור שלנו, עד כדי כך שחכמים שהיו יכולים להחיות מתים אמרו תן לי להחיות מתים, רק אל תיתן לי לבוא בדור האחרון, יבוא המשיח ושאני לא אהיה בניסיונות שלפני לפני הגאולה. וזה מה שעובר היום על הדור שלנו. והמנגנים, המוזיקאים האלה מרמזים על צדיקים מאוד גדולים. ולמה צדיק נרמז בעניין של מוזיקה? כי הניגון והמוזיקה נמשך ממקום רוחני מאוד מאוד גבוה, והצדיקים שרוצים לרפות את העולם הם צריכים להמשיך ניגונים בעולם. מה זה הניגונים? הניגונים זה להמשיך שמחה ללב שלנו. אז הצדיקים האלה הם רצו לבוא לדור שלנו, להמשיך לנו שמחה, התחזקות, התעודדות, לתת לנו דרך. הרבנו אומר דבר נורא, כשהם הגיעו לדור שלנו גם הם התחילו לילל. אז בדור שלנו אפילו צדיקים מאוד גדולים לא יכלו להחזיק מעמד מרוב ההסתרת פנים שיש בדור שלנו. אבל יש צדיקים כאלה שזה הקפצן מרמז, הקפצן מרמז עליהם, שיש צדיקים שהם יכולים להגיע לדור שלנו. הם יכולים להגיע לדור שלנו, ולא רק שהם מגיעים, הם מחזקים אותנו, מסמכים אותנו ונותנים לנו עצות ודעת איך להחזיק מעמד בכל התפוחות האלה, עד שהם יגמרו את העבודה שלהם להפגיש את הציפור הזכר והנקבה, לעשות את הייחוד, לעשות למעלה ייחוד, ואז העולם יתמלא בשמחה, וזה כבר יהיה מציאות שכל העולם יתמלא בשמחה. אז הצדיקים, זה הבחינה של הצדיקים שיכולים להגיע לדור שלנו. למעשה, הרבה פעמים אנחנו רואים בספרי התלמידים של רבנו, רבי נתן ועוד, שיש כזה מושג שנקרא צדיק האמת. והרבה פעמים חושבים שאם קוראים לרבנו, רבי שמעון בר יוחאי, צדיק האמת, השאר לא צדיקים. חס ושלום. ועמך צדיקים כולם, כל יהודי הוא צדיק. ודאי שאנשים, יראי שמיים, ודאי שהם צדיקים. אבל צדיק האמת זה הצדיק שיכול לבוא לדור שלנו. שיכול לרדת לדור שלנו ולחזק אותנו, לנחם אותנו ולתת לנו עצות ודעת איך להחזיק מעמד בדור שלנו. וזה למעשה, זה העניין של רבי שמעון בר יוחאי ושל רבנו. רבי שמעון בר יוחאי, הם לא היחידים כידוע, היו כמה וכמה צדיקים בבחינה הזאת, אבל עיקר הצדיקים שעוזרים לדור שלנו זה רבי שמעון בר יוחאי וזה רבנו. זה הבטלר למעשה, בעל הצוואר עקום, שיכול לעשות את הייחוד, את הייחוד למעלה. מה נדרש, למה רבי שמעון ורבנו יכולים לעשות את הנקודה הזאת, לעבוד את העבודה הזאת, ושאר הצדיקים לא יכולים לעבוד את העבודה הזאת? ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אמן. הבחינה הזאת, היסוד הראשון, יש בזה שתי נקודות. היסוד הראשון, שהצדיקים חייבים להמית בתוכם כל רצון או כל התפעלות של שקר מהעולם. כמו שאנחנו יודעים,
כמו שאנחנו יודעים, בעולם, זה מובא הרבה מאוד בספרים, יש כוח של דמיון מאוד מאוד חזק. יש כוח של מידע מאוד חזק. העולם מצטייר לנו, אבל לא, זה לא עניין שכלי, זה גם עניין רגשי. הוא מושך אותנו. העולם מושך אותנו. ברגשות, בתאוות, ברצונות. והטעות הכי גדולה זה שבעצם נסגר לנו כל העולם במציאות של העולם. זאת אומרת, תכלית הבריאה זה מיליון דולר בעובר ובשב. או להיות סגן ראש הממשלה. אחר כך נגיע גם בעזרת השם, נעלה למדרגת ראש הממשלה. אבל בהדרגתיות, אנחנו יכולים שלב אחרי שלב. ואדם חושב שזה התכלית של הכל, של כל ה... למעשה זה כוח המדמה, זה כוח הדמיוני שקיים. והכוח של הדעת האמיתית זה לדעת, נכון שאנחנו צריכים לפעול בעולם וליצור בעולם, כי כמו שכתוב, לא לתוהו ברע, לשבת יצרה. אנחנו צריכים ליישב את העולם, אנחנו צריכים לפעול בעולם, לעשות דברים טובים בעולם. אבל הכל זה כמובן רק בידיעה שיש בעל הבית לעולם. לחבר ולקשר את כל המציאות של העולם, זה לחבר את זה לבורא עולם. בגלל שיש את הכוח של המדמה, מאוד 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 קשה להשתחרר מכוח של המדמה. זה, הכוח של העולם כל כך מושך אותנו, זה בהרבה הרבה מאוד בחינות הוא מושך אותנו, ואנחנו מחוברים, אנחנו מתפעלים מהעולם הזה, אנחנו שומעים דברים, אז אנחנו שמחים או עצובים או מצטערים או מתאבים לעולם הזה או מפחדים מהעולם הזה. זאת אומרת, עולם הרגש שלנו, עולם המחשבה שלנו מאוד מאוד קשור עם העולם הזה. העבודה של הצדיקים זה בחינת, זה מה שנקרא הביטול. מה זה הביטול? זה לבטל כל רגש וכל מחשבה של שקר. של פירוד מהמלכות של השם. ויש בזה אין ספור דרגות, ורבי שמעון ורבנו הם מבחינה שביטלו כל התחברות שקרית עם העולם. יש להם התחברות עם העולם, אבל התחברות אחרת לגמרי. זה התחברות של אהבה ונתינה לעולם ולא של קבלה. כי כל עוד האדם צריך משהו מהעולם הזה בשביל התענוג שלו, בשביל החיות שלו, הוא כבר שבוי פה, הוא בחינה שהוא שבוי פה בעולם שלנו. וזה ודאי, זה קשה מאוד מאוד. רבנו מספר, כתוב בחיי מוהר"ן, שרבנו אומר שהוא ביטל את כל תאוות העולם הזה. אומר, ואחרי שביטלתי את כל תאוות העולם הזה, עדיין נשאר ריח. הכוונה, שרבן אומר ריח, הכוונה נשאר משהו. ועבדתי ועבדתי, גם את זה ביטלתי. רק שצדיק מבטל לגמרי כל התחברות של שקר עם העולם הזה, הוא כבר לא, הוא כבר אין, לגביו כבר אין הסתרה. הוא יכול לבוא לדור הכי חשוך, למקומות הכי קשים, ולהאיר שם אור גדול מאוד בתוך המציאות הזאת. הבן איש חי כותב, שרבי שמעון בר יוחאי, ה-13 שנה שהיה במערה, הוא הגיע למדרגה של אדם הראשון לפני החטא. אז כבר ביטל כל אחיזה של היצר הרע בתוכו. לכן רבנו שעשה את העבודה הזאת בבחינתו, ורבי שמעון שעשה את זה בבחינה שלו, הם ביחד מתקנים, הם בחינת הצדיקים שמתקנים את העולם. למעשה, כשאנחנו נופלים בדעתנו, כשאנחנו עצובים, כשאנחנו כועסים, זה עדיין בגלל ההתפעלות שלנו ממציאות העולם. אבל הצדיק שרואה בכל דבר ודבר את המלכות של הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר, גם שיש דבר שלכאורה גורם לעצבות, או לכאורה דבר מכעיס, אז למעשה אותו זה, הוא לא מתפעל מזה, כי הוא יודע שזה רצון השם. הוא מבין את הטוב שיש, הטוב הגנוז בכל דבר, בכל מציאות ומציאות. לכן שרבנו זכה למדרגה הזאת, שהוא מסר את הנפש להגיע לארץ. כשהוא חזר מארץ ישראל, אז הוא אמר, זכיתי להשיג מה שהשגתי בארץ ישראל. הוא אמר, וגם התורות שאמרתי לכם, לפני שנסעתי, זה פסולת ביחס לתורות שעכשיו אני מגלה לכם. ואז שרבנו רצה להגיד, מהי המדרגה שהוא זכה להשיג בארץ ישראל? אז הוא אמר בלשון הזאת, גם אם יעשה לי אדם כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו אפילו לא כחוט השערה. זה המדרגה השלמה למעשה, זה הצדיק שכבר מבטל את האחיזה של השקר, את ההתקשרות הלא אמיתית עם העולם הזה. מדוע? איך אדם יעשה למישהו רעות והוא לא יקפיד עליו ולא יכעס עליו? והבן אומר, אפילו יעשה לי כל הרעות שבעולם, איך הוא לא יכעס עליו? זה רק שהוא רואה את הקדוש ברוך הוא. זה המדרגה של הביטול השלם, כי הוא יודע, הוא לא עשה לי רעות.
בורא עולם העביר אותי מה שהעביר אותי. אז זה לא הוא עשה לי את הרעות האלה. זה שרבנו רצה להגיד שהוא זכה להשיג את כל המדרגות, על זה הוא אמר יחידה דיחידה, שזה מדרגת משיח. אז איך הוא הגדיר לנו את המדרגת משיח? שום הקפדה בלב. שום הקפדה בלב זה העבודה הכי קשה שיש בעולם. הזכרנו לפני כמה חודשים, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין דבר פלאי. הגמרא שמה אומרת, אחרי שהיא דורשת הרבה על אלה שאין להם חלק לעולם הבא, אז אומרת הגמרא, ועתיד הקדוש ברוך הוא להביא את כולם לגן עדן ולהכניס את כולם לגן עדן, להביא לעולם הבא ולהכניס את כולם לגן עדן. אז הגמרא שמה אומרת שדואג האדומי, שידוע שכל רדף את דוד המלך וצייר אותו מאוד, אז הגמרא אומרת, אני אכניס את דואג האדומי לגן עדן ואני אנעל אותו בגן עדן. אם יש למישהו אב ואמינה להוציא אותו, אני נועל את השערים של גן עדן, אני לא נותן לו לצאת מגן עדן. הדואג האדומי לא רוצה לצאת, אבל אולי מישהו ירצה להוציא אותו. אז אומרת הגמרא, שאתה תכניס את דואג האדומי לגן עדן, מה תגיד לדוד המלך שיטען כנגדך, למה אתה מכניס אותו לגן עדן? מה תגיד לו? אז אמר לו הקדוש ברוך הוא למלאכים, עליי לעשותם רעים. אני אפייס את דוד המלך, אני אעשה אותם חברים. הגמרא הזאת, זו גמרא מאוד מאוד עמוקה, הגמרא הזאת. קודם כל אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מבטיח, יהיה שלב שכל ישראל חברים. לא יהיה שום הקפדה. אף אחד לא יקפיד, אף אחד גם לא יהיה לו איזשהו זיכרון. לפני כמה דורות, לפני איזה 1500 שנה, הוא צייר אותי באיזשהו צער, הוא יקפיד עליו בלב, אז הקדוש ברוך הוא מבטיח, מי שלא יוכל להתגבר על מידת ההקפדה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אעשה את כולם חברים. זה היה למעשה שלמות הגאולה, הבחינה שכל ישראל חברים. אבל הפלא הגדול, וזו שאלה שמקשים, דוד המלך, 3,000 שנה אחרי פטירתו, שהוא נמצא איפה שהוא נמצא, בהיכל כן ציפור, בגן עדן עליון, כל התענוגים של העולם, עדיין יש לו הקפדה על דואג האדומי? לפי הגמרא הזאת אנחנו רואים דבר נורא, כן? רואים, זה עומק הנפש של האדם, זה כל כך עמוק, שאפילו לדוד המלך, שהיה שיא המכילה ושיא הסליחה, ובכל דבר ודבר ידע שזה הכל לטובה, והכל זה הקדוש ברוך הוא, שורש משיח צדקנו, אפילו דוד המלך, יש לו נקודה דקה של הקפדה שלא יכול להתגבר. עכשיו, זה נגיד שרוב המפרשים ככה מסבירים. כי מלאכי השרת אומרים לקדוש ברוך הוא, מה תגיד לדוד שרסה את דואג האדומי לגן עדן? כי יש לו הקפדה בלב. אבל רוב המפרשים מסבירים את זה כמו שהסברנו. אבל יש כאלה שאומרים שהמלאכים לא השיגו את מדרגת דוד שבאמת אין לו הקפדה. הם לא ידעו את זה. מה? הם טועים בזה שדוד יקפיד על זה. אבל באמת, יש מי שאומר את זה ככה, אבל רוב המפרשים לא מסבירים את זה ככה. על כל פנים אנחנו רואים שהנקודה של המידות, של הכעס, של ההקפדה, מצד שני גם הרצונות שאנחנו רוצים את העולם הזה, מה אנחנו רוצים? שיכבדו אותנו, שכל היום יעריכו אותנו וכן הלאה, כל זה בחינה של התקשרות לא אמיתית. למה זה התקשרות לא אמיתית? באיזה בחינה היא לא אמיתית? כי מי שחי, ככל שהצדיק יותר חי בשלמות את האמונה ורואה בכל דבר ודבר את הקדוש ברוך הוא, אז גם שמבזים אותו, מה הוא יודע? הוא רואה עכשיו הוא מקבל מתנות, תוך כדי הביזיונות הוא מקבל מתנות עצומות. והצדיקים גדולים שביטלו את הנקודה של הכבוד, אז הם היו, כל פעם שהיו מבזים אותם הם היו מקבלים אוצרות. ופעם הרב אמר, פעם הרב בולנשטיין פעם אמר, שלמה הדבר דומה? היה איזה יהודי שעשה וטרינה במרפסת, עשה זכוכית מאוד מאוד יקרה. זה 1,500 שקל כל מטר מרובע בויטרינה. ויש לו שם איזה 15 מטר שם היה לו. עשה משהו יוקרתי במיוחד. היה שם איזה יהודי שעבר למטה וראה את זה והצבן אותו הזכוכית הזאת. הוא לא מבין למה עושים כל כך יקר. עכשיו מה היה ליהודי הזה? היה לו ביד שקית עם יהלומים ואבנים יקרות ששווה בערך 2-3 מיליון דולר. עכשיו הוא מרוב העצבים על הווטרינה הזאת, מה הוא עשה? קשר את השקית טוב טוב, תפס את השקית, זרק לשבור לו את הווטרינה, שבר את הווטרינה וברח. הוא ראה ששברו לו את הווטרינה, התחיל לרוץ אחריו. מה, מתחיל זה לריב איתו, מה שברת לי את הווטרינה? אז הרב אמר, זה ביזיון. חכה,
חמש דקות, רק תשתוק חמש דקות, פתאום ראה, נכון, שמרו לך וטרינה, זה היה ביזיון, אבל בוא תסתכל מה קיבלת, קיבלת יהלומים. במקום לקבל את היהלומים, אנחנו רצים ורבים עם זה שביזה אותנו. זה באמת, אם הצדיקים היו יודעים שצריך לשלם כסף למי שמבזה, לתת לו, זה רק לך עכשיו יהלומים. אז לעשה, הצדיק שיכול לעסוק בדור שלנו, זה הצדיק שמבטל, כל בחינה של התחברות, וזה רבי שמעון ורבנו. לכן, כתוב, בספרים הקדושים כתוב, שרבי שמעון זה בחינה אחת של תיקון, ורבנו זה בחינה אחת של תיקון, וביחד הם עוזרים לדור שלנו, לתקן את הדור שלנו. בדרך של הקבלה והחסידות, כתוב שרבי שמעון הוא מתקן את מידת ההוד, ורבנו מתקן את מידת הנצח. והם תיקנו בשלמות את ההוד, ואת הנצח. עכשיו הם יכולים לעזור לנו לתקן את ההוד ואת הנצח, וזה כל העניין של שתי השבועות האלה שעכשיו בספירת העומר, זה הנצח וההוד. עכשיו אנחנו בהוד, מחר אנחנו בהוד שבהוד. זה, מה זה ההוד שבהוד או הנצח שבנצח? זה עומק המידה, עומק תיקון המידה, זה ביום שהיא מתקללת עם עצמה, שזה עוד שבהוד, שזה יהיה מחר, זה רק בעומר, זה עומק תיקון מידת ההוד, ונצח שבנצח זה עומק תיקון מידת הנצח. אז רבנו זה הנצח, ורבי שמעון זה הבחינה של ההוד, ועל ידי ההערה וההתקשרות שלנו איתם, הם עוזרים לנו ומסייעים לנו בעבודה של תיקון ההוד ותיקון הנצח. אבל צריך להבין הלכה למעשה, מה הכוונה, מה זה העבודה הלכה למעשה של תיקון ההוד ושל תיקון הנצח? איזה עבודה יש לנו בבחינה הזאת? אז ההוד, רבנו ארי כותב שעיקר חורבן בית המקדש זה בפגם ההוד. כמו שהזכרנו את זה קצת שבוע שעבר, במגילת איכה, ירמיהו הנביא, כשהוא כותב על, הוא מקונן על חורבן בית המקדש, אז הוא אומר את הפסוק, ואי דווה כל היום. דווה זה היפוך אותיות המילה הוד. זה מרמז על הפגם, על הפגם של מידת ההוד. אומר רבנו ארי, שורש של כל הגלויות, וכל מה שעובר עלינו בכלל ובפרט, זה מתחיל מפגם מידת ההוד. מה זה הנקודה, מה זה הפגם של מידת ההוד, הלכה למעשה? אי דווה כל היום, זה השכינה, זה אנחנו, ודווה זה לשון של מתמרמרים על מה שקורה. ואנחנו מרגישים שדוחים אותנו, שאנחנו לא רצויים, לא אוהבים, ואנחנו מתמרמרים. זה מתחיל שהאדם לא מוצא חן בעיניו, פרט אחד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. כל החיים שלו בסדר, אבל יש כמה אחוזים לא גדולים, 3%, 4%, 5%, שאדם מרגיש באמת היה ראוי שהקדוש ברוך הוא ישנה את ההנהגה. קצת יותר בפרנסה, שהאישה תהיה קצת יותר רגועה, שהילדים יהיו קצת יותר, שלא יהיו היפראקטיביים, וכל פעמיים בשבוע אני צריך לבוא לתלמוד תורה לשמוע מהרבה של הבן שהילד לא מתנהג בסדר. מה, אי אפשר לשנות את זה? אי אפשר לעשות את הילד קצת יותר רגוע, את האישה יותר שמחה, שיהיה קצת יותר פרנסה? לכל אדם יש אחוזים מסוימים שצריך לשפר את ההנהגה של העולם. עכשיו, בגלל שההנהגה לא משתפרת, על כל פנים לא מיד, לוקח זמן, אנחנו, מה קורה בתוכנו? אנחנו מתחילים להיות לא שבעי רצון לגמרי מההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ואז יש סולם. אנחנו מטפסים בסולם. זה סולם מוצב ארצה, וראשו בשול תחתיות. מה זה הטיפוס הזה בסולם? בהתחלה האדם לא כל כך מרוצה ממה שקורה סביבו. לאחר מכן עולה לשלב הבא, יש לו כבדות הלב. השלב אחרי כבדות הלב זה שלבים, זה שלבים של הסולם. אחרי כבדות הלב זה כבר עצבות. מעל העצבות זה ייאוש, זה דיכאון, מעל הדיכאון זה ייאוש, מעל הייאוש זה רוצה להתאבד. לא רוצה כבר לחיות, לא רוצה להכיר את העולם. אז יש פתרונות. היום הבן אדם מפחד להתאבד, בצדק. לא נעים לעבור את החוויה הזאת, וגם אסור לעבור את החוויה הזאת. אז יש מה שנקרא, קוראים לזה סמים מטשטשים. אז לוקחים כל מיני סמים מטשטשים. מה העניינם? לא להרגיש. הבדור שלנו כבר לא רוצים להרגיש. ברוב הצער ומה שעובר, לא רוצים להרגיש. ואז כל זה ואי דווה כל היום. זה ההתמרמרות של הלב. מה העבודה שלנו? רבנו ארי אומר דבר נורא. כל הגלות וכל תיקון הגאולה תלוי בזה שנתקן את מידת ההוד. מה זה התיקון של מידת ההוד?
להפוך את ההתמרמרות לטוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. זאת אומרת, להפוך את זה מתלונה, מלא טוב לי, זה לא מתנהג בסדר, וראש הממשלה לא בסדר, גם פוטין התחיל לעשות בעיות בתקופה האחרונה, וכל מיני מקומות בכדור הארץ שלא מוצא חן בעינינו, להבין, בסדר, יכול להיות שהם לא מתנהגים בסדר, אבל יש בעל הבית לעולם. צריך לדעת, זה לא, הם לא, לא מציאות, לזכור ששלמה המלך אומר, לב מלכים ורוזנים ביד השם, זה לא, הם לא קובעים באמת, יש לנו חשבון פה עם בורא עולם, לא איתם. הוא עושה את זה לעורר אותנו לטובתנו. להפוך את ההתמורמרות לשמחה ולהודעה, זה העבודה הכי גדולה. זה העבודה וגם העבודה הכי קשה. זה שעובר כל מה שאנחנו, עובר עלינו, ולהפוך את זה לתודה לקדוש ברוך הוא, זה עבודה באמת מאוד, עבודה מאוד קשה. אבל קודם כל צריך לדעת שזה היסוד הראשון, ושמעשה הכל עומד עליו. כי למעשה, כל המשברים שאדם עובר, השורש של כל המשברים שאדם עובר בחיים, זה שהוא כועס ומקפיד על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ובאותו מקום שאדם הופך את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, מכעס, מתלונה, למה עשית לי, למה הוא עשה לי, למה היא עשתה לי, וכן הלאה, ברגע שאדם הופך את זה ואומר, רגע, אם זה נעשה, ודאי שיש פה טובה גדולה. למה? כי כל מה שהשם עושה הכל לטובה. ומתחברים עם הנקודה הזאת, וזה עבודה. זה לא, זה לא, לא בקלות. אם היה אפשר לשלם מיליון דולר, היינו לוקחים משכנתה וקונים את זה במיליון דולר, את המידה הזאת. אבל זה עבודה של כל החיים שלנו, ובדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו, מסעים לנו בנקודה הזאת. אז העבודה שלנו, ההתחלה העבודה של העבודה זה, להתבונן בטוב שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. ולא תמיד אנחנו יכולים, ולא תמיד אנחנו רואים, אבל כל פנים, אם אנחנו מצליחים לזהות משהו, מיד להגיד תודה, להודות לקדוש ברוך הוא, אבל יסוד מאוד גדול בעבודה הזאת של ההודעה, זה ההתקשרות וההתחברות עם הצדיק. למה? כי באמת יש נקודה פנימית בלב האדם, לכל אדם יש נקודה פנימית, שאיתה הוא לא יוכל להשלים בשום פנים ואופן. לכל אחד יש איזו נקודה ששם הוא, יש לו טענה, והקפדה, השורש זה כבר מחטא אדם הראשון, יש לו שם הקפדה ונקודה שאיתה הוא לא מוכן להשלים עם הקדוש ברוך הוא בשום פנים ואופן. שם הוא לא משלים שום דבר. אין שום כוח בעולם שהוא יכול להשלים את זה. הנקודה הזאת היא שנקראת נקודת הפנימיות של הדבר. זה נקרא דבר שבדבר. והפנימיות שבדבר, אי אפשר בשום פנים ואופן להסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא במקום הזה. אם אנחנו לא יכולים, מה אנחנו יכולים לעשות כנגד זה? אם אנחנו לא יכולים, אז מה רוצים מאיתנו? ואם לכתחילה אומרים לנו נתון, שם אתה לא יכול להצליח בשום פנים ואופן, אז מה רוצים מאיתנו? אז זה הסוד של ל"ג בעומר. זה הסוד של רבי שמעון, שזה ההוד שבהוד, שהצדיק, אנחנו לא יכולים, אבל על ידי ההתקשרות וההתחברות עם הצדיק, הוא יכול לעזור לנו, הוא מאיר בתוכנו איך דבר שבדבר הופך להיות שבעוד שבעוד. וצריך לדעת כלל גדול, איפה שאדם הכי קשה לו, ואיפה שאדם הכי מתמרמר על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, למה שם זה הנקודה הכי קשה? כי שם הנקודה, שם נמצאת הנקודה של השמחה והקדושה הכי גדולה של האדם. לכן שם הכי קשה לאדם. איפה שהכי קשה לאדם, שם זה השורש של הנשמה שלו. תמיד זה כלל גדול, זה כתוב בספרים הקדושים הרבה הנקודה הזאת. איפה שאדם הכי קשה לו, שם בעצם נמצאת הנקודה הכי חזקה של הנשמה של האדם. רק שאנחנו לא יכולים לגלות את זה, אבל על ידי ההתחברות עם הצדיק, הוא יכול לגלות לנו את הנקודה הזאת. לכן בימי העומר, מכמה צדדים, הדין הכי קשה של ימי העומר זה ל"ג בעומר. זה נקרא ההוד שבהוד, זה היום הדין הכי קשה. אמר רבי שמעון עשה מהיום הזה, מהדין הכי קשה, הוא עולה את זה למקום של השמחה הכי גדולה. ולכן הרבה פעמים אנחנו רואים שהם מגיעים לרבי שמעון בל"ג בעומר, זה הרבה פעמים אדם מגיע עד שהוא מתחיל לנסוע, הוא כבר שברו אותו לאלף חלקים, איך שהוא אוסף את עצמו ומתיישב ברכב או באוטובוס ונוסע, אבל כשמגיעים לשם פתאום מרגישים כזאת שמחה הכי לא טבעית שבעולם. מה זה השמחה הזאת של ל"ג בעומר? זה לעלות
את הניצוץ הקדוש שנמצא בתוך העצבות והדיכאון הכי גדול, זה להעלות את הנקודה הזאת לשמחה הכי גדולה. זה לגלות שבמקום שנראה לנו שהקדוש ברוך הוא הכי נפרד מאיתנו, שם הוא הכי מחובר איתנו. בנקודת הפירוד הכי גדולה, שם הוא ניצב בעצם בחיבור הכי גדול איתנו. אבל זה אנחנו לא יכולים, לנו אין כוח לגלות את הנקודה הזאת. אבל הצדיק יכול להעיר לנו ולגלות לנו את הנקודה, לגלות לנו את הנקודה הזאת. זה נקרא להפוך את הדבר שבדבר להוד שבעוד, וזה העניין של השמחה של ל"ג בעומר. נקודה נוספת זה העניין של ההסתרה שיש לנו, זה היללה של המדינות, זה היללות של המדינות האלה, זה העצבות של הדור האחרון. העצבות של באמת, אם אדם יתחיל להתבונן, היום יש פחד גדול בכלל להכיר את עצמנו. אנשים כבר כל כך מפחדים להכיר את עצמם, כי הם מפחדים לגלות מה קורה בתוכם. אז מה עושים? אז אמרנו, יש איזה חסד שהקדוש ברוך הוא עושה עם הדור הזה, גילה חומרים מטשטשים, מטשטשים רגשות, שלא נרגיש את הרגשות. היום, פעם חשבו שלוקחים סמים בשביל איזה חוויה. היום לוקחים בשביל שלא יהיה חוויה, לא להרגיש כלום. אדם לא יכול לחיות עם עצמו מרוב הכאבים. זה היללות של המדינות. זה הצער של לפני הגאולה. וכמו שהזכרנו בעבר, אחד מגדולי הצדיקים לפני 300 שנה, וזה באמת פלא גדול, אומר שעתיד את הקדוש ברוך הוא לגלות את כל החומרים האלה, לעזור לדור האחרון לסבול את צער הגלות. זה לפני 300 שנה, הרבי משה דוד בעלי, הרמ"ד בעלי כותב את זה בספר הליקוטים. אז זה באמת פלא גדול, הדבר הזה. זה כמעט רוח נבואה, כמעט רוח נבואה להגיד את זה לדור שלנו, שלא יוכלו לסבול את המציאות הזאת. אבל על ידי הצדיק כן אפשר לסבול את כל זה. כי הוא למעשה הופך את הדבר להוד. זה הבחינה של להעלות את היללה לשמחה. אז זה הנקודה של רבי שמעון. הרבנו זה נקודת הנצח. מה זה העבודה? איזה נקודה יש לנו בעבודת הנצח? עבודת הנצח הנצח זה מלשון לנצח. כל מידה זה אור רוחני שמאיר בתוכנו, והאור של הנצח זה הכוח שלנו לנצח את היצר הרע. זה נקרא תיקון הנצח. בעקבת את המשיחה, לכל אדם יש מקומות מסוימים, הכוונה מקומות מסוימים בלב, בנפש, במידות או בתאוות, שגם אם יש דברים מסוימים שהוא יכול להתגבר עליהם, אבל יש דברים מסוימים שאדם בשום פנים באופן לא יכול להתגבר עליהם. זה חייב להיות. יש דברים שכבר עבר עלינו כל כך הרבה, וזה הגלות האחרונה, אז מידת הנצח לא מהירה. היא לא מהירה לנו בשלמות, לכן יש דברים שכמה שאדם יגיד, זה האמת. האמת זה לא לחוס בשום פנים באופן. האמת זה לא להתגאות בשום פנים באופן. האמת זה לשמור את המחשבה שתהיה הכי נקייה שבעולם. אדם, לא רק שהוא יודע שזה האמת, הוא יכול למסור שיחות ודרשות על האמת הזאת, וחמש דקות אחרי שהוא ימסור את השיחה הכי חזקה בעולם על הנקודה הזאת, הוא ייקשל בדבר הזה. וזה לכל אחד מאיתנו קורה, הבחינה הזאת. ולמה? כי אין לנו כוח בנפש, כוח הניצחון, כלומר לנצח את היצר הרע, אין לנו את הכוח הזה. זה העניין של רבנו. העניין של רבנו זה שהוא מידת הנצח, זה להאיר לנו את הכוח, לתת לנו את הכוח להתגבר על היצר הרע שאנחנו לא מסוגלים. ואנחנו רואים, אם נתבונן, אנחנו נראה כמה הדור שלנו עובר את המושג, את המקום הזה. לעשה, כמו שאמרנו, זה כמה פעמים בעבר, שכל המושג של מחור, של התמכרות, זה בעצם המקום שאדם אין לו כוח להתמודד עם המציאות של אליה הוא מחור. היום זה, ברוך השם, זה מגוון, זה לא זה. יש הרבה דברים שאדם מחור. היום שאדם מחור לקפה ולסיגרות, זה נקרא מצדיקי הדור, מגדולי הדור זה נקרא היום. או זה אינטרנט, או שזה סמים, או שזה שתייה, ויש הרבה דברים שאנשים מחורים. היום זה, כל ההתמודדות עם זה רק הולכת ומתפשטת. עכשיו, באמת, בדורות הקודמים לא מצאנו מציאות כזאת. לא היה מציאות כזאת נפוצה, שאנשים הגיעו למצב שהם לא יכולים להתמודד עם המציאות שלהם. למה זה קורה?
כי זה סוד העקבת את המשיכה, העקב הימיני. כי העוד זה בשמאל והנצח זה בימין. שכשאנחנו יורדים לתוך העקב, אנחנו יורדים לתוך חלישות הנצח. מה זה חלישות הנצח? אין לנו אור, אין לנו כוח בנפש להתמודד כנגד היצר הרע. ואז הוא מתגבר עלינו והופך אותנו להיות מחורים אליו. עכשיו כל אחד לפי שורש נשמתו, אחד לעשב, אחד לחומר כימי, לא משנה, אחד לאינטרנט, כל אחד לפי הבחינה שלו. כי זה לא שאדם, אדם יכול לרצות את זה, פעם, פעמיים, שלוש, עשר, 15 פעם, פתאום הוא גלה, שמה, עובדים עליי, בסדר, מה עכשיו, איזה חתונה שאי אפשר להיפרד ממנה, אדם התחיל איזה דבר מסוים, הוא לא יכול להיפרד מהדבר הזה, ואין לו כוח, אין כוח בנפש להתמודד עם זה, שזה נקרא, שלא מגיע הערת הנצח לעקב, לעקב הימני לא מגיע הערת הנצח. מה העבודה שלנו בנקודה הזאת? זה ההתקשרות עם הצדיקים, בפרט עם רבנו, בנקודה הזאת הוא נותן לנו את הכוח. הוא מאיר בנו את, את, את האור הזה שנקרא אור הנצח, זה לנצח שנוכל להתגבר כנגד היצרה. ובאמת צריך לדעת בנקודה הזאת, כדי שההתקשרות תהיה, מה שאמרנו, להתקשר עם רבי שמעון, שזה תיקון ההוד, זה לתקן את העצבות, להפוך את זה לשמחה. וההתקשרות עם רבנו, זה להפוך את החלישות הנפש לקבל כוח, זה העבודה שלנו, זה הנקודה שלנו, אבל כמו בכל דבר ודבר ברוחניות, יש כזה דבר שנקרא חיצוניות ופנימיות. מה זה חיצוניות? חיצוניות זה לדעת את זה בשכל. פנימיות זה לחיות את זה בלב. ולכן, לחיות את זה בלב, זה כל כך קשה הנקודה הזאת, שלחיות את הדבר בלב, מה שאנחנו יודעים בשכל, זה כל כך קשה לחיות את זה, לכן יש אריכות זמן. כל אריכות זמן זה להשיב את כל זה מהמוח ללב. להאיר מהמוח אל הלב את הערת הנצח ואת הערת ההוד. שההוד זה לשמוח מכל דבר, והנצח זה להתגבר ולנצח את היצר הרע. ולמה הדור שלנו כל כך קשה בבחינה הזאת? כי יש מסך, זה האלף פרסאות בין הציפור זכר ובין הציפור הנקבה, זה אלף פרסאות, האור לא מגיע. אדם יכול להיות דוקטור לעניינים האלה, ובתוך שנייה אחת להתמוטט נפשית מהדברים האלה. למה? כי יש אלף פרסאות, אלף מסכים. אמרנו קודם, ציפור הזכר וציפור נקבה זה ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתא. בבחינה נוספת, עוד צד לראות את זה, ציפור זכר זה השכל, ציפור נקבה זה הלב. אלף פרסאות יש בין המוח ללב. אז האדם יודע, הוא יודע את כל האמיתות שבעולם, הוא לא מרגיש שום אמת. בלב הוא לא מרגיש שום דבר בנקודה הזאת. וזה על ידי, היסוד הראשון כמו שאמרנו זה ההתקשרות עם הצדיקים, ההתחברות לתורה, לדעת, להבנה, לדרך של הצדיקים, זה נקודה אחת. אבל מה זה נדרש מאיתנו מאוד? הרבה הרבה צעקות הלב. הרבה צעקות, וצריך לדעת שהצעקות צריכות להיות מעומקא דליבה, צעקות שיבואו מעומק הלב. אבל מה לעשות שאין לנו עומק הלב? אז נותנים לנו מכות כדי שנצעק מעומק הלב. זה הצמצום, זה הסתרת פנים, כדי לא חס ושלום להפיל אותנו לעצבות או לאוש, אלא לעורר את הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, שזה יהיה מעומק הלב. איך הדיבור נעשה שהוא יהיה מעומק הלב? על ידי המניעות, הקשיים שעושים לאדם, עד שהאדם בסוף יצעק צעקות מעומק הלב. כל הקשיים זה רק בשביל זה, של הנקודה הזאת. כשהצעק ליבם אל השם, ממעמקים קראתיך השם, וכתוב בזוהר הקדוש, מאיזה מעמקים קראתיך השם? מעומק הלב קראתיך. הכוונה שהצעקה שהיא באה מעומק עומק הלב, היא בוקעת את הפרסאות, את האלף מסכים האלה, ומירה את ההור, את העניין של ההוד ואת העניין של הנצח, מירה לנו בתוך הלב, נותן לנו את הכוח הזה. אז יש כלל, יש יסוד, שכתוב בזוהר הקדוש, ביום ההילולה של הצדיק, בשמיים פוסקים הלכה כמותו, גם אם ההלכה לא נפסקה כמותו. וכל הבחינות של הצדיק נמשכות ביום ההילולה. ויש שאלה מעניינת ששואלים, זה כתוב שבהשקפיה דה רבי, ביום הפטירה של רבי, עשו לו הלוויה, וידוע שרוב ישראל באו אמונים להלוויה הזאת, וזה היה יום שישי, הגמרא במסכת כתובות מספרת, ואז
בסוף ההילולה של רבי יצא בת קול ואמרה, כל מי שהיה באשכבתא דרבי מזומן לחיי העולם הבא. רבנו הרי קדוש כותב, מה זה מזומן לחיי העולם הבא? מה הכוונה? זה הדרגה הכי גבוהה בעולם הבא. יש בין עולם הבא, יש חלק לעולם הבא, ויש מזומן לחיי העולם הבא. מזומן לחיי העולם הבא זה הדרגה הכי גבוהה. הוא מגיע לגן עדן בלי שום דין. אז כל מי שהיה באשכבתא דרבי מזומן לחיי העולם הבא. שואלים, הרבה צדיקים נפטרו ולא שמענו עליהם כזה דבר. עד כמה שאנחנו יודעים, זה הצדיק היחידי שיצא בת קול ואמרה, מזומן לחיי העולם הבא. נכון, רבי יהודה הנשיא, ודאי, רבנו הקדוש, היה צדיק מאוד גדול, אבל למה דווקא אצל רבי יהודה הנשיא יש את המעלה הגדולה הזאת שיצא בת קול והכריזה כולם מזומנים לחיי העולם הבא? אז כתוב ש... שתי נקודות כתוב. דבר אחד, חז"ל אומר, רבי יהודה הנשיא. שנקרא בגמרא רבנו הקדוש. לא, אז כתוב, חז"ל אומרים ששקולה מיתתם של צדיקים כיום הכיפורים. אז כל צדיק שנפטר באותו זמן מתעורר עניין של יום הכיפורים. זה דבר אחד. דבר שני, בגמרא במסכת יומא יש שאלה. כתוב שיום הכיפורים הוא מחפר על כל העוונות. עיצומו של יום מחפר. הגמרא שם דנה בשאלה האם יום הכיפורים מחבר דווקא כשעושים תשובה או גם בלי תשובה הוא מחפר. אז יש רוב החכמים אומרים צריך לעשות תשובה. מי סובר שיום הכיפורים מחפר גם בלי תשובה? רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא אומר יום הכיפורים מחפר גם בלי תשובה. אז ההלכה לא כמותו. הלכה שצריך לעשות תשובה, ואז יום כיפור מחפר. אבל ביום שנפטר רבי, זה התעורר עניין של יום הכיפורים, כי זה יום פטירת הצדיקים, התעורר יום הכיפורים. ביום הזה פוסקים בשמיים כמו רבי. באותו יום התכפר כל עוונות ישראל גם בלי תשובה. לכן יצא בת קול ואמרה, כולם מזומנים לחיי העולם הבא. אז פוסקים כמוהו אחרי שביום פטירתו? לא, רק ביום פטירתו מספר. רק ביום פטירתו. זה מעניין, ראיתי בספר שנקרא אורח ישרים, שרבי ישראל סנטר בכה ואמר, יש כלל, הלכה כרבי, רבי יהודה הנשיא מחברו. אם הוא חולק עם חכם אחד, הלכה כמותו. אם הוא חולק עם רבים, הלכה כמו הרבים. פה חלקו רבים על רבי יהודה הנשיא. אז רבי ישראל סנטר בכה ואמר, מי היה נותן שהלכה תהיה, שהלכה כרבי גם מחבריו? שיפסקו בשמיים שיום הכיפור מחפר גם בלי תשובה. אומר, כמה הטובות היה לנו גם עם, על הנקודה הזאת. אז ביום ההילולה של הצדיק פוסקים, ככה כתוב, פוסקים בשמיים במטיפתא דרקיע, פוסקים כמו הצדיק ביום פטירתו. אז רבי שמעון אומר, שתי הלכות, הוא אומר הרבה יותר מלאכות, אבל יש שתי הלכות. בשבת מישהו עשה עבירה ולא התכוון לעשות עבירה, חייב על זה או לא חייב על זה? מחלוקת ידועה. רבי שמעון מה אומר? פטור. אם הוא לא התכוון הוא פטור. זה דבר אחד. דבר שני, במסכת בבא קמא, כתוב בגמרא שם, שפרה, שור של ראובן, אכל שק חיטה של שמעון. עכשיו, השור לא צריך שק חיטה, זה מה שהוא מצא. אבל אם הוא היה מוצא שק של סורים, לא אכפת לו בין סורים לחיטים. לנו, אנחנו עדינים, אנחנו צריכים לאכול חיטים. אבל שור לא אכפת לו, אין לו הבדל בין חיטה לסורה. אז שואלת הגמרא שם, כמה הוא צריך לשלם? כמה הוא צריך לשלם? האם הוא צריך לשלם כמו שק של חיטים, שזה הלכה למעשה, הוא הזיק לשמעון, הוא הזיק עכשיו בשק של חיטים, שלם לשמעון, בעל השור ששלם לשמעון את הזה. או הוא צריך לשלם לפי כמה שהוא נהנה. לשור אין הבדל בין שק שעורים ולבין שק חיטים. עכשיו, שק שעורים עולה 50 שקל, שק חיטים עולה 1,000 שקל, אז כמה הוא צריך לשלם? לפי מה שהפרה, השור נהנה או לפי הנזק? רבי שמעון בר יוחאי אומר, הוא צריך לשלם לפי מה שהוא נהנה. הוא נהנה 50 שקל, כי אין לו הבדל בין שעורים לחיטים, אז הוא צריך לשלם 50 שקל. אז רואים שמפה, שכל מי שעושה נזקים, משלם תמיד את הסכום הקטן. זה דעתו של רבי שמעון בר יוחאי. בל"ג בעומר, פוסקים בשתי ההלכות האלה כמו רבי שמעון. כל מי שלא התכוון לעשות עבירות, פטור. זה לא מתכוון, פטור. זה דבר אחד. דבר שני, גם אם עשית נזקים, תמיד הולכים על פי התעריף הנמוך. למה? המתי זה? זה רק בל"ג בעומר. ורק בל"ג בעומר פוסקים את ההלכה כמותו, זה ביום ההילולה של הצדיק. אז אנחנו, רבי שמעון אמר, אני יכול לפתור את העולם מן הדין. ידוע.
בגמרא במסכת סוכה, אמר, אני יכול לפתור את העולם מן הדין. זה לא מובן. למה הוא יכול לפתור את העולם מן הדין? מה הסיבה שרבי שמעון יכול לפתור את העולם מן הדין? מדוע הוא יכול לפתור את העולם מן הדין? כתוב הרבה, זו שאלה שהרבה מפרשים שואלים אותה. כי רבי שמעון בר יוחאי רואה בכל יהודי ויהודי, לא משנה איפה הוא נמצא, את הנקודת זכות שיש בו. ומה הנקודת זכות? הוא לא אשם במה שהוא נמצא, איפה שהוא נמצא. אין לו שום אשמה בזה. אבל רגע, אבל הוא עושה דברים לא טובים. אדם גונב, מה? לגנוב, זה לא... אסור לגנוב. מה זאת אומרת? איזה לימוד זכות יש על גנב? רובין גנב משימון 1,500 שקל. הלכה למעשה. מה, אפשר ללמד זכות על גנב? הלימוד זכות זה לא על הגניבה. לא מלמדים זכות על זה שהוא גנב. זה שהוא גנב, ודאי שזה אסור וזה שלילי. מה הלימוד זכות? הלימוד זכות שרובן, מי יודע מה עבר על רובן עד שהוא הגיע למצב שהוא גנב את ה... זה הלימוד זכות. אז רבי צדוק הכהן מלובלין כותב שמשיח צדקנו יש לו לימוד זכות על כל יהודי, ולהראות שכל יהודי, כל הטעויות שהוא עשה, זה הכל היה באונס. וזו הבחירה של רבי שמעון בר יוחאי. זו הנקודה של רבי שמעון בר יוחאי, להעיר, ברגע שאדם יודע את זה, זה נותן לאדם כוחות עצומים. אבל רבי שמעון יכול לפתור את העולם מן הדין, אבל לא פתר את העולם מן הדין. אבל רבי נתן אומר, אם הוא יכלת לפתור את העולם מן הדין, למה לא פתרת את העולם מן הדין? מכיוון שרבי שמעון יודע שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא יפתור מן הדין. לכן הוא לא פתר. אז אומר רבי נתן, אז אם כך, אם החלטת בסופו של דבר לא פתרת את העולם מן הדין, למה סיפרת לנו שאתה יכול לפתור את העולם מן הדין? למה היא נפקה מינה? משהו לא, הלכה למעשה, לא צריך לספר לנו את הדברים. צדיקים לא באים וספרים לנו מתפארים ביכולות שלהם. אז למה סיפרת לנו שאתה יכול לפתור את העולם מן הדין? אז רבי שמעון, אומר רבי נתן, אמר לנו, למה אני לא פותר את העולם מן הדין? כי הקדוש ברוך רוצה את ההתעוררות שלנו, שנבקש סליחה, שנתעורר בתשובה. אז אומר, שרבי שמעון גילה לנו את זה, שברגע שאנחנו באים אליו, אומרים תיקון הכללי, מבקשים שיש סייעתא דשמיא, שנזכה לחזור בתשובה שלמה, לתקן כל מה שאנחנו צריכים לתקן, אז מתעורר הכוח שלו, ואז הוא פותר אותנו מן הדין. הוא מעלה אותנו מכף חובה לכף זכות, ובל"ג בעומר, כל ההנהגה בבריאה זה כמו רבי שמעון. כתוב בזוהר הקדוש, שבמטיפתא דרכיא קובעים הלכה ביום ההילולה של הצדיק, קובעים כמותו, בעזרת השם, בל"ג בעומר, רבי שמעון יפתור את כל העולם מן הדין, יאמר לצרתנו די, ונהפוך את הדבה לעוד, את הצער נהפוך לשמחה השלמה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.